לחולל פלאות. כבר ראינו בדומה לזה. אין הדבר פשוט כל כך. בעניין זה, יש לי השקפת עולם משלי. אני מאמין שכל ארץ כופה את טבעה על כל בניה, בלי יוצא מן הכלל, ואין אפשרות לשנותו על ידי עקירה. כמובן שאין כאן עניין של גזע. זו ההמצאה החדשה של דור הרמייה. ואין כאן שאלה של הסתגלות לאקלים חדש. כל הניסיון הזה לנטוע מערב במזרח בטעות יסודו, טעות פטלית. הבתים המודרניים המוקמים כאן, השירותים המערביים, במילה אחת, כל הניסיון הזה לבנות במאוחר מדינה על פי החלטה, הכל יישא הרוח, הכל יחלוף כמו קצף על פני המים. השינוי חל רק בקליפה, ואילו הגרעין נשאר נאמן לטבע הארץ. הרי כבני הארץ האמיתיים אין ברצונכם להיות. איך זה? אדוני השופט, אין הוא מודה כלל בהתחדשותו של העם העתיק, העם היהודי בארצו העתיקה? אולי תקום כאן איזו מדינה לפי חוקי הארץ כאן, אחרי לא לחזות כביתנו.